בסרטון הזה אני אציג תכונה מאוד מאוד חשובה בטינקרקאד לשרטוט טכני מדויק. בשביל להדגים אותה בחרתי משהו שהוא מאוד לא טכני, מין ייצור כזה. הוא קצת מזכיר כלב, הכוונה הייתה שיהיה יותר כמו פרה, אם הוא רוצה לאכול עשב, כן? ומה שחסר ליצור הזה זה קרניים. עכשיו, נגיד שאני בוחר קרניים כאלה, סתם אני רוצה צבע אחר. נגיד שאני אומר, זאת הקרן שאני רוצה לתת לו, ככה מאוד מרשימה. אז איך אני שם אותה במקום הנכון? היא אמורה לצאת ככה לכיוון הזה, ואחת בצד השני. אז איך אני יכול ככה להעביר אותה ידנית, ולסובב איך שזה נראה לי שזה יהיה הזווית הנכונה בערך, אולי זה 45, אני מקווה, כי אני מניח שככה המצולה זה בנוי. מתחיל להסתכל מזוויות שונות, איך ליישר את זה. אני יכול לפרק את האובייקט וליישר לפי החלק הזה של הראש, אבל נעזוב את זה כרגע. אפשר לעשות קרניים בצורה הזאת, אבל זה נורא לא נוח. אוקיי? המון עבודה. ואם זה לא היה מצולה מדויק כל כך הראש, אז זה היה הרבה יותר קשה לסובב את הקרן לזווית הנכונה. אני יכול לעשות קיצורי דרך, אני יכול להכניס אותה טיפה פנימה שזה יסתיר, אבל חייב להיות פתרון אחר. ובאמת יש פתרון אחר, והוא נקרא מישורי עבודה. עד עכשיו המישור היחיד שהכרנו היה המישור הכחול הזה, ה-work plane הכחול, שהוא היה הבסיס, המיטה, הארץ, איך שתקראו לו, אבל אפשר לשנות את זה. ועושים את זה ככה, פה, מעל ה-basic shapes, משמאל, יש את ה-work plane tool, כלי המישור העבודה, או W במקלדת. אני לוחץ על W עכשיו, מופיע לי מין משהו כזה, שהוא כרגע לא כל כך ברור, אני רואה שהוא גם בצבע כחול, אבל ברגע שאני נוגע בייצור שלי, פתאום אני מקבל כאלה צהובים והם מסתובבים בצורה מוזרה. אבל אם תסתכלו טוב, תראו שכל פעם כשאני נוגע במישור מסוים, נגיד החלק העליון של הראש, אז הדבר הצהוב הזה מתיישר לפיו. אם אני עובר למישור הזה, תסתכלו, הסמן של העכבר, ברגע שהוא עובר למישור הבא, מישור אחר, הופ, פתאום הוא מתיישר לפי זה. וברגע שאני בוחר לי את המישור שאני מעוניין בו, כרגע זה זה, ואני לוחץ על הכפתור השמאלי של העכבר, פתאום המישור הכחול כמעט נמחק ומופיע לי מישור חדש. המרחב העבודה שלי כרגע הוא המישור העבודה שלי הוא המישור הצהוב הזה, שהוא מיושר כל כולו לפי הזווית הזאת של הראש. אז תדמיינו שעכשיו אנחנו עובדים בעצם עם משטח חדש לגמרי, במקום הכחול שהיה זה עכשיו ה... אני מנסה פשוט לשים אותו באותה זווית שתזכיר לנו מה שהיה קודם, נגיד ככה. ואם אני אשים עכשיו קונוס על המישור הזה, בעצם הוא יהיה בדיוק בזווית הנכונה. נעשה אותו טיפה יותר קטן, בכל זאת נעשה אותו נגיד שחור. עכשיו אני יכול להסתכל על זה מלמעלה. אם אני מזיז את הקונוס הזה על המישור, אני יכול עכשיו לראות בקלות איפה הוא יהיה על הראש, כי זה המישור של הראש. מאוד מאוד נוח. כל הפעולות שאני עושה, התזוזות שאני עושה, המתיחות, הכל מבוצע לפי המישור החדש. סיבובים. טוב, זו לא דוגמה טובה כרגע עם קונוס, כי הוא נראה די אותו דבר שמסובבים אותו. אבל ככה אני יכול להציב אובייקטים על גבי מישורים שהם לא המישור המקורי שלי, לא המישור, נגיד, האופקי הרגיל. החלטתי שסיימתי עם זה, זה אחלה דבר, ככה אני מרוצה, אני רוצה לחזור לעבודה הרגילה, נגיד אני רוצה לשים פה איזה פרח או משהו, אז נגיד שזה פרח, כן? אני פתאום לא יכול, כי הוא שם לי אותו על המישור הצהוב. אני רוצה לחזור למישור הכחול, אז אני אלחץ Escape לבטל את האובייקט, אבחר שוב Work Plane Tool, וכשהוא לא על איזשהו אובייקט קיים, אז הוא חוזר לברירת המחדל של המישור הכחול, הוא גם עכשיו מופיע בצבע כחול, וכשאני נחץ עליו עם הכפתור השמאלי של העכבר, אני חוזר לפה. אתם רואים שהקרן הזאת היא בדיוק במקום הנכון. עכשיו נגיד, אתם רואים גם שזה לא קונוס עגול לחלוטין, הוא קצת אליפטי, הבסיס שלו, ואני רוצה לשכפל, אני רוצה לעשות קרן זהה כאן. אז אני יכול לבחור את הקרן הזאת, אני יכול לעשות לה דופליקייט, אני יכול לעשות לה תמונת ראי, כמו שראינו בעבר,
אז אני יודע שזאת הקרן הנכונה. השאלה, לאן להזיז אותה? נגיד, אני יכול להזיז ככה עם המקלדת ולקוות שזה יהיה נכון, אבל אם אני רוצה שזה יהיה בדיוק על המישור הנכון, אני יכול שוב להיעזר בכלי הזה. עכשיו אני אבחר את המישור של הצד הזה של הראש. הנה המישור. אנחנו רואים שהקונוס נמצא מעליו. אתם זוכרים שיש לנו את האפשרות להפיל משהו למישור עם הכפתור D במקלדת, מקש D, מפיל, דרופ את האובייקט שבחרנו, אז אני בוחר את הקונוס, וכשאני נלחץ עכשיו על D, הוא ייפול על המישור, והמישור הוא הדבר הזה, הצד הזה של הראש, אז אני לוחץ על D, והנה זה הגיע בדיוק למקום הנכון. כשאני חוזר למישור הרגיל, יש לי את הייצור שלי, עם הקרניים המופלאות, אם אתם רוצים, זה כלב עם אוזניים, לא ממש משנה, וככה אני יכול לבחור מישורים. עכשיו, כל דבר ראינו בסרטון על השכפול, שכדור מורכב מהמון המון ריבועים בעצם, כדור בטינקרקל לפחות. בתוכנות אחרות זה יכול להיות משהו אחר, אז אתם רואים שיש פה המון כדורים, אני רק, סליחה, המון ריבועים בתוך הכדור, אני רק אקטין את מספר הריבועים, שיהיה יותר ברור. זה כדור שמורכב מריבועים, וזה אומר שאם אני אבחר את הכלי של הבחירת מישור, אני יכול לעבוד על כל אחד ואחד מהם. כל אחד מהם יכול להיות מישור בפני עצמו, לסמן לי מיקומים. כל חלק בגוף, גם פה את הגליל של הגוף, אני עשיתי אותו עם פחות סטפס, כדי שיראו את המישורים שבו. אבל גם הרגליים שנראות די חלקות, ככה שמסתכלים מפה, הן בעצם מורכבות ממישורים שונים, ואני יכול להגיע לכל אחד מהם וליישר לפיו, וככה לעשות אובייקטים מאוד מאוד מורכבים גיאומטרית, שהיה לי מאוד מאוד קשה לעשות בכל דרך אחרת. זה הכלי השימושי של WorkPlane Tool, ולהתראות בסרטון הבא.